به جدایی رو نزن با من، فردای خوبی پیش رونه. موزیکا رخف אישה נוהגת בשיער גלוי, סיטואציה רגילה לגמרי אם לא היה מדובר באיראן. Hundreds of protesters took to the streets of Tehran on Friday to call on the government to enforce Iran's strict Islamic dress code for women. The rally appears to be a response to a Facebook page going by the name My Stealthy Freedom, where young Iranian women share photos of themselves in public without the hijab or veil. זהו דף הפייסבוק שמשנה בימים אלה את החברה האיראנית כולה, החופש הגנוב שלי, בתרגום חופשי לעברית. עיתונאית איראנית גולה פתחה אותו והזמינה נשים איראניות להעלות לפייסבוק תמונות של עצמן גלויות ראש. כמעט 500,000 גולשים וגולשות כבר חברים וחברות בדף הזה, שנפתח בהשטג דומה גם בטוויטר. אלפי נשים איראניות לא רק שתפו את הדף הזה בתצלומים שלהן קורות תיגר על חוקי הלבוש המחמירים שנהוגים באיראן מאז מהפכת 79, מתריסות נגד ההגבלות והחירויות שנשללו מהן כנשים מתוקף השריעה המחמירה. בעוד מבטי הנשים האחרות באוטובוס מופנים אל גבה של האישה הזו, היא כותבת ומעלה תוך כדי לדף הפייסבוק שמסעיר את איראן את הפוסט הבא. כשהצעיף לא נמצא על כתפייך, אף אחד לא מניח שזה קרה רק במקרה, ואז את יכולה להסביר למה עשית את זה. האישה שנהגה ברכב בשיער חשוף כתבה, אני אסיר את הרעלה בכל מקום ובכל זמן שאני ארצה, משום שאני לא ביקשתי לשים אותה. כשאני נוהגת במכונית שלי אני רוצה להיות עצמי. צילמתי את הסרטון הזה לדף של החופש הגנוב שלי כדי שאתם, הגברים, תבינו שאנשים יתחילו להתרגל לראשים חשופים ככל שהזמן יחלוף. אתם בטח זוכרים את השיר של פארל וויליאמס, הגרסה הצעירה והחתרנית באיראן כנגד משטרת המוסר האיראנית, הביאה את כוחות הביטחון של טהרן לנקוט בפעולת נגד. Six Iranian unveiled women and men dancing to Pharrell Williams' happy song in a video on YouTube were arrested, mistreated and released on bail. ברחוב התנגדות נשית וגברית גם יחד. וכך דף פייסבוק אחד מצליח לפצל את איראן לשניים, צד אחד מנסה להשתחרר באמצעות הטכנולוגיה, צד שני מנסה למנוע את השחרור הזה. בניו יורק אגב, באותו הזמן ממש, הפגנה אחרת מבקשת למחות נגד הצנזורה כנגד נשים. אנחנו התחשבנו בחלקכם, בחלקכם קצת פחות, ותשתשנו האינטרנט ככלי לשחרור נשי, כל מדינה והדרך שלה.